שלום וברכה, מסכת סוכה דף י"ג, אנחנו מתחילים בדף י"ב, עמוד ב', שורה שלישית, מלמטה, אמר רב יהודה, הנישושה ושוויצרה מסככים בהו. רש"י מסביר ששושה ושוויצרה זה מיני ירקות, והסיבה שמותר לסכך בהם, אפילו שבסתם ירקות אסור, כי הירקות הללו לא מקבלים טומאה, והסיבה לפי שאינן מאכל אדם. לגבי הזיהוי שלהם, רש"י מביא פעם אחת את המילה ארניזה, ופעם אחת בשם רבי מחיר, הוא אומר ששוויצרה זה ארבה, שקוראים פלקירה. באוצר לזה רש"י הוא נותן לפי הפירוש הראשון את המילה להנאה ולפי הפירוש השני את המילה פרעושית. הלענה ידועה בטעמה המר ובריחה החריף שבגללו קיימת סכנה שהאדם יטוש את הסוכה. פרחי הלענה פורחים בסתיו, ייתכן שקיימת חפיפה בין הפריחה וחג הסוכות. לענה יש אבקנים שעלולים לגרום לתופעות אלרגניות רבות בקרב מי שרגיש אליהם. ולפי הפירוש השני שהובא לפי דבריו של רבי מחיר, מדובר על הפרעושית. אביי חולק על רב יהודה, והוא אמר שבשושי מסככין, אבל בשוויצרי לא מסככים. מה הייתה, מה הטעם של הדבר? כיוון, הפכנו דף, דסרי ריחיו, דהיינו שמבאיש ריחם, אז האדם שוויק לה ונפיק, הוא יוצא מהסוכה בגלל הריח. ובגלל החשש שהאדם יצא, אמר אביי שחכמים אסור לסכך בהם. ממשיכה הגמרא, אמר רב חנן ברבה, הני היזמי והיגי מסככים בהו. אותם צמחים שנקראים היזווה והיגי, שזה מיני סנה, מותר לסכך בהם. וגם פה אביי חולק ואמר, בהיזמי מסככינן, אבל בהיגי לא מסככינן. מה הייתה, מה? מדוע ההבדל הזה? כיוון דנטרי תרפיו, כיוון שנושרים העלים שלהם, אז גם פה קיים החשש ששוויק לה, שהאדם יעזוב את הסוכה ויצא ונפיק. היזמה והיגה זה שיחים קוצניים שנפוצים בשטחים פתוחים. היגה מזוהה כצמח חגי מצוי, והיזמי כשברק קוצני. רב חנן ברב אמר שאפשר לסכך בהם, לעומת זה אביי מצביע על בעיה אובייקטיבית שקיימת בצמח ההיגה שעליו נושרים, ולכן זה יכול לגרום לזה שבן אדם ירצה לצאת מהסוכה. ממשיכה הגמרא, אמר רב גידל אמריו, היי אפקותא דדיקלה מסככין בהו, אף על גב דאגידי. דהיינו, מוצא הדקל כשהוא סמוך לקרקע יוצאים בו דוקרנים הרבה סביב סביב, אז אפילו שהם מחוברים מענפי האילן יחד, וזה דומה למה שהמשנה אמרה שלא מסככים בחבילות, בכל זאת מותר לסכך בהם. והסיבה, כי אגד בידי שמיים, דהיינו לא שהאדם קשר אותו, אלא שבאופן טבעי זה ככה, לא שמי אגד. ואף על גב דהדר אגיד להו, הכוונה, אפילו שהבן אדם קושר את הענפים שכלפי מעלה כדי להשכיבן, כי הם מתפצלים לכאן ולכאן, והוא רוצה הרי לסתום איתם את הנקב שנמצא בסכך, הרי בסופו של דבר, ואגד בחד, איגוד של הדברים האלה, לא שמי אגד. כי כל דבר יחידי שמחובר יחד כבר, והוא עוגדה בפני עצמו, אינה אגודה, עד שייתן דבר אחר עמו ויאגדם יחד. רבנו חננה לעומת זה הסביר הסבר אחר. הוא מסביר שהפוקטה דהיקלה פירוש הצוואר של הדקל שנחתך מן הדקל ואחריו דהיינו העלים שלו עמו דבוקים. אנחנו רואים שיש פה מחלוקת במציאות. לפי רש"י אנחנו מדברים על מוצא הדקל. דהיינו האיחורים שיוצאים מבסיס הגזע. לעומת זאת רבנו חננאל אומר שזה הפירוש לצוואר של הדקל. דוקטור משה רענן מנסה לענות על ההבדל הזה, התפתחות החותרים של הדקל אפשרית רק בדקל צעיר, ולכן רש"י הסביר שהפוקטה דדיקלה זה מוצא הדקל האיחורים למטה, לעומת זאת בשלבי גידול יותר מאוחרים הדקל מפסיק להוציא חותרים, ולכן רבנו חננאל הוא אמר שהפוקטה דדיקלה זה רק בצמרת של הדקל. וממשיכה הגמרא להביא עוד עניין של דברים שבאופן טבעי הם נמצאים באגודות. אמר רב חיסדא, אמר רבינה בר שילה, הנידוקרי דקני, שזה דומה לאפוקטה דדיקלה, אלא שנמצא בקנים ולא בדקלים. מסככים בהו, אף על גב דאגיד אינינו. מדוע? כי אגד בידי שמיים לא שמי אגד. ואף על גב דהדר אגיד להו, אפילו שהוא אוגד אותם בחלק העליון שלהם, איגד בחד. אם הוא אוגד אותם רק בפני עצמם, במקום אחד, לא שמי אגד. כי כפי שראינו, כל דבר יחידי שמחובר יחד ואוגדו בפני עצמו זה לא נחשב אגודה, שזה מה שאסרו חכמים, אגודה של קנים לסכך איתה, אלא עד שייתן דבר אחר עמו ויאגדם יחד. מביאה הגמרא סייעתא לדבר, תניא נמי הכי, שנינו כך גם בברייתא, קנים ודוקרנים מסככים בהם, ודנה הגמרא בברייתא, קנים פשיטא, הרי ברור שמסככים בהם, אז מה חידשה הברייתא? אומרת הגמרא, אימא תאמר שמה זה קנים ודוקרנים? קנים של דוקרנים מסככים בהם. הכוונה, קנים שיוצאים בגזרם כמין דוקרנים הרבה. שזה בעצם מה שאמר רב חיסדא בשם רבינה בר שילה, שמדובר על דוקרי דקני. ומביאה הגמרא עוד מימרא בשמו, ואמר רב חיסדא, אמר רבינה בר שילה, הנמררתא דאגמא, דהיינו חזרת שגדלה באגם,
אדם יוצא בהם ידי חובתו בפסח. לעניין אכילת מרור, שואלת הגמרא מיטיבי, קושיה ממקור תנאי, זה משנה במסכת נגעים, על דברי אמורה, שזה רבינה בר שילה, אזוב ולא אזוב יון, ולא אזוב כוכלי, ולא אזוב מדברי, ולא אזוב רומי, ולא כל אזוב שיש לו שם לוואי. הכוונה, כל מקום שכתוב שצריך אזוב, למשל בתארת מצורע, בשריפת פרה אדומה, בהזעת מי חטאת, בכל המקרים האלה אפשר לצאת ידי חובה רק באזוב בלי שום שם לוואי. אז לאותו עיקרון החנמי, כאשר כתוב בתורה מרור, לא כתוב שהמררת הדאגמה, יש פה שם לוואי על המרור, אז למה יוצאים בו ידי חובה? מביאה על כך הגמרא שתי תשובות. תשובה ראשונה, אמר אביי, כל שנשתנה שמו קודם מתן תורה, זאת אומרת שלפני מתן תורה כבר היה את האזוב כוכלי, את האזוב המדברי, את האזוב הרומי, ובכל זאת בת התורה והקפידה עליו ואמרה רק את המילה אזוב, אז בידוע שיש לו שם לוואי, זאת אומרת שיש לו כמה מינים וכל אחד שם לוואי עליו, ובאה התורה והקפידה שכתוב בכמה מקומות אזוב בלבד, אז שמה מינה שהתורה אמרה צריך להביא אזוב ולא אזוב מכל שאר המינים שהם היו קיימים גם מזמן מתן תורה. לעומת זאת, והנה דהיינו המרריתה, לא נשתנה שמה היו קודם מתן תורה כלל, וכשניתנה התורה לא היו קרויים כל הסוגים האלה אלא מרור סתם. לכן כשהזכיר בתורה על מצות ומרורים יאכלו, גם סוגי המרור כמו המרריתא דאגמא גם הייתה בציווי הזה. עד לכאן תשובתו של אביי. לעומת זאת רבא אמר, הני מרריתא סתם משמעיו, דהיינו גם למרור האגמא הזה קוראים רק מרור, והי דקרי לו מרריתא דאגמא, ולמה אנשים קוראים להם מרריתא דאגמא? משום דמשתכח באגמא, זה לא השם הבוטני שלו, אלא זה רק שם לוואי שאנשים הצמידו לו כי מוצאים אותו באגם, אבל בעצם מדובר בדיוק על אותו סוג מרור שהתורה התכוונה אליו. עוברת עכשיו הגמרא לעניין מה נקרא אגד, כמה דברים צריכים להגות ביחד כדי שזה ייקרא אגד. אמר רב חיסדא, אגד בחד לא שמי אגד, אבל שלוש שמי אגד. דהיינו, כאשר עוקדים חבילה אחת, אפילו אם יש בה כמה קנים מחוברים כמו שראינו, זה לא נחשב חבילה לא לעניין סכך, גם לא לעניין אגודת אזוב. לעומת זאת, כאשר אתה עוגד שלוש דברים, זה כבר נקרא אגד. ומה לגבי שני דברים? שניים זה מחלוקת של רבי יוסף ורבנן. דתנן, שכך שנינו במשנה במסכת פרה, ותוספות מאיר פה, שהמשנה שנויה באורך במסכת פרה, וכאן הגמרא קיצרה והביאה רק חלק ממנה. אדם או כלים שנטמעו בתומת מת, כדי לטהר אותם, מזים עליהם מי חטאת. דהיינו, שורפים פרה אדומה, את האפר שלה מערבבים במים חיים, ואת התערובת הזאת מזים באמצעות אגדת אזוב על אותם טמאי מתים. אומרת המשנה, מצוות אזוב, שלושה כלחים ובהם שלושה גבעולים. רש"י אומר, כלחים הכוונה שורשים, כאשר יש גבעול לכל כלח. גבעול זה הקנה האמצעי שהזרע בראשו, כמו שיש בקנבוס ובפשטן. עד לפה דעת הנקמה. לעומת זאת רבי יוסי אומר שמצוות אזוב שלושה גבעולים ושיריו שניים וגרדומיו כלשהו. זאת אומרת, צריך להתחיל עם שלושה גבעולים ושיריו, גם אם נשארו תוך כדי ההזעה רק שניים זה בסדר, וגרדומיו זה כשמזין בו פעמים הרבה, כמו שאנחנו עושים עם הערבה באושן הרבה, אז מתוך שגבעולים רכים הם משתברים, אז כל דבר שמשתייר באגודה כשר, רק צריך שישתייר מכל אחד ואחד מהכלחים איזשהו שיעור, כלשהו, כדי שיש שם אגודתו קיימת. עד לפה זה דברי רב חיסדא, שהוא אמר שלגבי שניים, האם זה נקראים אגד או לא, זה מחלוקת רבי יוסף ורבנן. אבל הוא לא אמר מי אומר מי. אומרת הגמרא, בוא נבדוק את זה אנחנו. כסל כדעתין, עלה על דעתנו לומר בהתחלה, מידי שאיריו שניים, אז תחילתו נמי שניים. הכוונה, מזה ששיטת רבי יוסי שמספיק שישארו שם שניים, זה אומר שבדיעבד שניים קשרים גם בהתחלה. והיידקטני, וזה שרבי יוסי אמר בברייתא שלושה, הוא רק התכוון שזה למצווה, לכתחילה, אבל זה לא לעיכובה. ומדרבי יוסי אמרנו שהוא אומר שלושה למצווה, משמע שלרבנה דהיינו תנקמה שחולק עליו, אז כנראה שהם אמרו שלושה, הכוונה לעכב. שהרי אם חכמים גם התכוונו ששלושה זה רק למצווה ולא לעכב, אז מה רבי יוסי בא וחולק עליהם? מה נקודת המחלוקת ביניהם? אלא בהכרח, שמה שרב חיסדא אמר ששני כלחים זה בעצם מחלוקת רבי יוסי ורבנן, שלפי רבי יוסי שניים זה נקרא אגד, ולרבנן רק שלושה נקרא אגד, ושניים לא נקראים אגד. שואלת הגמרא, והתניא והרשנים בברייתא, רבי יוסי אומר, אזוב תחילתו שניים ושיריו אחד, באופן כזה פסול, ואינו כשר עד שיהיה תחילתו שלושה ושיריו שניים.
מסביר רשי, אזוב שתחילתו שניים הוא פסול, ואותו דבר, אזוב שלושה ונפלו שניים מן האגודה וישתי רק אחד הוא פסול, והוא לא כשר, כלומר אין תחילתו כשר, אלא רק אם יש שם שלושה כלחים, כי פחות מכך זה לא נחשב אגודה, שזה בדיוק הפוך עם מה שהסברנו, שלפי רבי יוסי אגד זה שלושה, וכנראה לפי חכמים אגד זה אפילו שניים. ואכן אומרת הגמרא איפוך, תהפוך את השיטות. לרבי יוסי שלושה זה לעכב, ולעומת זאת לרבנן, דהיינו לתנא קמא, שלושה זה רק למצווה, אבל לא לעכב. וסייעת על הדבר, והתניא, וגם אומר רשי שאת הברייתא הזאת צריך לקרוא בניחותא, זה סייעת, זה לא שאלה, שאומרת הברייתא, אזוב שתחילתו שניים ושעיריו אחד הוא כשר ואינו פסול, עד שיהיה תחילתו ושעיריו אחד. זאת אומרת שלפי הברייתא אפשר להתחיל עם אגודת אזוב שיש שם רק שניים, ואם בתהליך בסוף יישאר אחד זה יהיה כשר. אבל להתחיל מראש עם כלח אחד זה ודאי יהיה פסול. שואלת הגמרא, שעיריו אחד פסול? מה זאת אומרת? האמרת שעיריו אחד כשר. זאת אומרת, לשון הברייתא בסוף לא מסתדר עם לשון הברייתא בהתחלה, כי בסוף אנחנו אומרים, ואינו פסול עד שיהיה תחילתו ושעיריו אחד, זה אומר כשיש שעיריים אחד, זה אומר שזה פסול, אבל בתחילת הברייתא אמרנו שאזוב שתחילתו שניים ושעיריו אחד כשר, דהיינו כאשר יש לנו שעיריים אחד זה כן כשר. אז לכאורה יש לנו פה סתירה בתוך הברייתא בין הרישא לסיפא שלה. הפכנו דף, אלא עונה הגמרא, אימה, תאמר, שמה שכתוב בסוף הברייתא, הכוונה עד שתהיה תחילתו כשעיריו אחד. זאת אומרת, סוף הברייתא בא להסביר את תחילת הברייתא, וכך צריך להסביר, אין תחילתו פסול עד שיהיה הוא כשיעור שעיריו. זאת אומרת, שאם יש לנו כלח אחד, אז ממילא אגודת האזוב הזאת פסולה. ואם כך אנחנו חייבים לפרש את הברייתא, זה אומר שמה שחכמים אמרו בברייתא הקודמת שצריך שלושה אגודת אזוב, זה רק היה למצווה לכתחילה, אבל לא לעכב. ולמה חייבים להסביר ככה? כי אם לא תסביר ככה, אז כמי הברייתא הזאת הולכת? זה לא רבי יוסי שאמר זה שלושה לעכב, ולא רבנן אם אתה אומר שגם הם אמרו שלושה לעכב. לכן בהכרח צריך להסביר שמה שרב חיסדא אמר שרבי יוסי וחכמים נחלקו לגבי שניים האם זה אגד או לא, לפי רבי יוסי שניים זה לא אגד, ולפי רבנן שניים זה כן אגד. ממשיכה הגמרא, דרש מרימה, הניא סורייתא דסורא, דהיינו חבילי קנים שהיו עושים למכור בשוק ומוכרים אותם לפי כמות מסוימת, מניין מסוים, אפילו שהם היו קשורים, בכל זאת מסככים בהו. למה? כי אף על גב דאגדן למניין הבעלמא הוא דאגדן. שכל הסיבה שקושרים אותם זה לא כדי להשאיר אותם קשורים, לכן אין בהם משום גזירת אוצר, כי כל ימות השנה אין דרך להצניע אותם כאשר הם קשורים, אלא הקשר הוא רק עד שימחרו, אבל מי שלוקח אותם כדי לייבש אותם הוא מתיר את הקשירה שלהם, ולכן המסכך בהם לשם סוכה הוא בעצם לא צריך להתיר את הקשר שלהם. כי כל הסיבה שאסרנו חבילות שקשורות משום גזירת אוצר, אבל אם אנחנו אומרים שאין דרך להצניע אותם כאשר הם קשורים, ממילא אין לנו פה את הבעיה של גזירת אוצר, ויהיה מותר לסכך בהם אפילו כשהם קשורים. ממשיכה הגמרא, אמר רבי ארבע, הנצריף את דאור וני, מסבירה שהיא כמין כוך עגול ככובע כשנחבאים בתוכו ציידי העופות, ודאור וני הכוונה שהוא עשוי מענפים של ערבות, ופי רחב למטה, ומלמעלה היו קושרים את ראשי הנצרים בחבל, קשר אחד, כמו שעושים את המצודות שצדים דגים קטנים. דהיינו באופן הבא. אז כיוון שהותרה, ראשי מעדנים שלהם קשרים. כאשר ראשי מעדנים הכוונה קשר העליון. שואלת הגמרא, למה מותר לסכך בהם במציאות כזאת? והאגידי מיטתי הם עדיין קשורים מלמטה, כי לצד פיו הוא קלוע. אז למה אנחנו לא אומרים שעדיין יש בהם את הבעיה של גזירת אוצר, של חבילות עצים שקשורים? עונה על כך הגמרא שתי התשובות. תשובה ראשונה אמר רב פאפה, דשארי להו. דהיינו שבאמת מדובר שהוא התיר את ראשי החוט שהוא קלוע בו, ולכן הוא לא צריך להפקיע את הכלייה. שאפילו שהוא לא הפריד את החבלים התחתונים, הם לא קשורים, ובמילה הם לא קשורים, הם לא נקראים חבילה. תשובה שנייה, רב הונא ברדר רב יהושע, הוא אמר שאפילו תימא אפילו תאמר דלא שארי להו, הוא לא התיר את הקשרים התחתונים. בכל זאת, כל אגד שאינו עשוי לטלטלו, לא שמי אגד. דהיינו, כל חבילה שהקשר שלה לא יעיל כדי לטלטל אותה, כגון זה, שהרי מי שהתיר קשר העליון, אם אתה מטלטל את זה, הוא ניתק מאליו, כי אין לו אלא פיו קלוע כמין גדיל לאחוז את הנצרים.
ולכן אפילו שהם עדיין קשורים בחלק התחתון, זה לא נקרא אגד, וממילא אין בעיה לסכך בהם. ממשיכה הגמרא, אמר רבי אבא אמר שמואל, ירקות שאמרו חכמים שאדם יוצא בהם ידי חובתו בפסח לגבי אכילת מרור, אז הירקות הללו מביאים את הטומאה, ואין חוצצים בפני הטומאה, ופוסלים בסוכה משום אוויר. מסביר רש"י, הירקות שאמרו חכמים שאדם יוצא בהם בפסח ידי אכילת מרור, זוגו חזרת, אולשין ושאר חברותיהם, דהיינו כל מיני עלי ירק כאלה שהעלים שלהם דקים. אז הם לא חוצצים בפני הטומאה, זאת אומרת, אם סיכך בהם גג, אז מדאורייתא זה כן חוצץ בפני הטומאה אם יש שם מרחק של טפח בין הגג לבין הטומאה. בכל זאת, מדרבנן גזרו עליהם שלא יסמכו עליהם לחוץ בפני הטומאה. מדוע? כי אם יסמכו עליהם, הרי הם מתייבשים מהר, וכמו שהגמרא תגיד עוד מעט, כי הרי הם נפרחים ונופלים. וגם לעניין זה שהם מביאים את הטומאה זה דווקא בעודם לחים. שהרי כל כמה שהם לא התייבשו, הם עדיין נקראים אוהל מדאורייתא, ולכן אם הם חוצצים בפני הטומאה, כל מה שנמצא תחתם ותחת הטומאה נטמא. והדין השלישי שהם פוסלים בסוכה משום אוויר, דהיינו, אם סיכחו איתם, אז זה כאילו יש שם אוויר, והשיעור שהאוויר פוסל בסוכה זה בגודל של שלושה טפחים, כמו שנלמד בהמשך בדף י"ז, אוויר בשלושה. והם לא נחשבים כמו פסול של שאר סכך פסול, שסכך פסול אינו פוסל אלא בגודל של ארבעה טפחים באמצע הסוכה, או 400 מן הצד, דהיינו שהוא נחשב דופן עקומה. אז הירקות הללו, אנחנו לא מתחשבים בהם כמו סכך פסול, אלא כאילו זה אוויר. ולכן זה לחומרה שכבר בשיעור של שלושה טפחים הם פוסלים את הסוכה. ושואלת הגמרא, מה הייתה, מה הטעם לשלושה הלכות שאמרנו? והתשובה, כפי שכבר ראינו ברש"י, כיוון דלכי אב שברגע שהם מתייבשים פסולים, פרחי הם נפרחים ונפלי ואז הם נופלים, אז כבר עכשיו חכמים אמרו כמנדלית נעודמי, כאילו הם לא נמצאים וממילא הם לא חוצצים בפני הטומאה והם גם פוסלים בסוכה משום אוויר ולא משום סכך פסול. וממשיכה הגמרא ואמר רבי אבא אמר רב הונה, הבוצר לגעת אין לו ידות. ומימר דומה ורב מנשיה ברגדה אמר רב הונה שאמר הקוצר לסכך אין לו ידות. מסביר רש"י, מי שבוצר לגעת, הכוונה בוצר ענבים לדרוך אותם. לענבים האלה אין להם ידות. הכוונה שהעץ שמחובר לענבים, אני לא אומר שאם הוא נגע בטומאה, הוא יביא את הטומאה לאוכל. והסיבה, לפי שהאדם אינו צריך לבית האחיזה, להפך, לא נוח לו בהם. והדין שידות האחיזה כן מביאים את הטומאה, זה דווקא כאשר אתה צריך את אותה יד, או בכלי או באוכל. ובאופן דומה גם הקוצר לסכך, אז אין הקשים מביאים טומאה על האוכל, דהיינו על הגרעיני תבואה שמחוברים אליהם, למה? כי לא נוח לאדם בחיבורים של האוכל בסכך. אז בהכרח צריך להסביר שיש יותר קש מאשר גרעיני תבואה, כי אם הפסולת לא הייתה מרובה על האוכל, ממילא הסכך הזה היה פסול לסוכר כי זה אוכל. ושוב כדי להבין, הקש שמחובר לגרעיני התבואה הוא נקרא יד. ומנתחת הגמרא, מאן דאמר קוצר, כל שכן בוצר, דלא ניחא ליה דלא נמצא לחמרי. דהיינו, מי שאמר שהקוצר לסכך אין לו ידות כי הוא לא רוצה אותם, אז ודאי שהוא יסכים לדין שהבוצר לגעת אין לו ידות. למה? כי ודאי שמי שבוצר את הענבים לגעת, לא נוח לו מהידות, דהיינו מאותם חתיכות זמורה שמחוברים לגפן. למה? דלא נמצא לחמרי. כי הוא מעדיף שהם בכלל לא יהיו שם כדי שהם לא ימצצו את היין. לעומת זאת, מאן דאמר בוצר לגעת שאין לו ידות, זה בגלל שבאמת לא נוח לו שהידות יספגו חלק מהיין. אבל ייתכן שלגבי קוצר הוא יגיד שיש לו ידות. למה? כי דווקא בקוצר לסכך דניחא ליה דלסכך בהו. יותר נוח אולי שהידות הללו מחוברים לגרעיני התבואה. למה? כי היכי דלא לבדרן. כדי שהם לא יתפזרו. ותוספות מביא גם את פירוש רש"י, פירס הקונטרס, למה? שאם יבדיל ראשי שיבולים מן הקשין, אז יתפרדו וילכו לאיבוד. ולכן נוח לו שהקש מחובר לגרעינים, כדי שגם הקש עצמו יישאר מחובר אחד לשני. אבל פירוש שני מביא תוספות, ויש מפרשים שיכבידו ראשי שיבולים על הקשים, ואז לא יתפרדו הקשים מעל הסוכה ברוח. זאת אומרת שהחיבור לגרעינים הוא לא בגלל שזה עוזר לקש להישאר מחובר כמו בפירוש הראשון, אלא בגלל שהגרעינים נותנים משקל לקש, ואז הוא לא יעוף ברוח מעל גבי הסכך. שואלת הגמרא, נעימה, אולי נאמר שמה שאמר דרב מנשיה ברגדה בשם רב הונה, שהקוצר לסכך אין לו ידות, אז הדבר הזה
תנאי, זה שנוי במחלוקת תנאים, דתניא שכך שנינו בברייתא. סוחי תאנים ובהן תאנים, פרחילים ובהן ענבים, קשים ובהם שיבולים, מכבדות ובהם תמרים. דהיינו, ענפים של תאנה עם תאנים. פרחילין, הכוונה זמורות של גפן שעדיין מחוברים להם ענבים, קשים ובהם שיבולים, מכבדות, דהיינו, ענפי הדקל שעדיין מחוברים עליהם תמרים. אז אומרת הברייתא, כולם עם פסולת מרובה על האוכלים כשרה לסכך, ואם לאו היא פסולה. לעומת זאת, אחרים אומרים, עד שיהיו קשים מרובים על הידות ועל האוכלים. זאת אומרת שלפי תנא קמא אנחנו מתייחסים לידות, לדברים שמחוברים ישירות אל הפירות כפסולת, כי הוא אמר אם הפסולת מרובה לאוכלים כשרה, לעומת זאת אחרים הוא אומר שצריך שהקשים, דהיינו כל הענפים למיניהם, הם יהיו בכמות מרובה גם על הידות וגם על האוכלים. ואומרת הגמרא, מי לה באקה מפלגי, האם לא בדבר הזה הם נחלקו? דמר סבר, ששיטת אחרים של הפירות יש להם ידות, דהיינו שהעצים איכן שהם מחוברים לפירות הם ראויים לקבל תומה וממילא הם פסולים לסכך, ולכן הכמות שהוא מצריך שהקשים יהיו מרובים גם על הידות וגם על האוכלים. לעומת זאת אומר סבר, דהיינו דעה של תנא קמא, שאין להם ידות, דהיינו שחתיכות העץ שצמודות לפירות אין להם דין של יד, הם לא כשרים לקבל תומה וממילא הם כשרים לסכך. ואומרת הגמרא, אז לרבי אבא שהוא אמר שענבים שיבצרו לדריכה בגת, להם אין דין ידות, אבל אם קצר את התבועה לשם סכך, יש לידות, אז ודאי שצריך להגיד תנאי, שוודאי דבריו נמצאים במחלוקת התנאים, כי רבי אבא ודאי סובר, כדעת אחרים, שאמר שקש התבועה ודאי נחשב כיד. אלא לרב מנשיה בר גדה, מי לימה התנאי, האם בהכרח צריך להגיד שהוא סובר רק כדעת חכמים ולא כדעת אחרים, ושאכן המחלוקת פה היא בעצם מחלוקת תנאים? עונה הגמרא, אמר לך רב מנשיה, אפשר לומר דקולי אלמא, דהיינו גם תנא קמא וגם אחרים, שניהם סברי שהקוצר לסכך אין לו ידות, ואם ככה והכה במאי עסקינן, אז כאן במה מדובר? כגון שקוצצן לאכילה ונמלח עליהם לסיכוך. כי לפי כל הדעות, ברגע שקצצת את זה לאכילה, ודאי שיש פה יד. בנקודת המחלוקת, מה קורה שאחרי שהוא קצץ אותם לאכילה, הוא נמלח עליהם לסיכוך. שלפי תנא קמא, המחשבה של האדם מועילה כדי לבטל אותה מידי יד, כי הם כבר לא לאכילה אלא לסיכוך. לעומת זאת, אחרים אומרים שאין מחשבת האדם מספיק חזקה כדי לבטל את דין היד, שהרי קצצת את זה בהתחלה לאכילה. אבל בעצם יגיד לך רב מנשיה, כולם מסכימים שמי שקצר לכתחילה בשביל סכך, ודאי שאין לקשים האלה דין ידות. עד לכאן דף י"ג.